Yanir Fabias, Yanir Fabias. You know your IDP data. Please come to the reception to the room. Yanir Fabias. היי מאמי, בסדר חיים שלי, מה קורה? לא, הם הביאו לפה פיצה, אכלתי פיצה ברורה מלאכו. כן, הם מביאים זבל פה. איך רובי מרגישה? מה, באמת יופי, אני יכול לתת מרחק כאלה. זה עוד מעט נגמר פה, אבל בכל מקרה. פשוט יש לנו פה את הפירוק, זה ייקח איזה, לפי דעתי, איזה 3 שעות פה בערך. פירוק של המקום. טוב, חיים יפים שלי. הנה, הבטריה שלי עושה קול, אבל יש לי מתן בתיק. ביי, איפה שאני אין אותך. בדיוק דיברתי על אוכל, אשתי רוצה להביא לי קציצות שלי. אמרתי לה, אל תביא לי כלום. תביא לי, זה אני מוכנה להביא. כן, קוזית וגם עודת כמה שם. עכשיו תביא. אמרתי לה, אל תביא כלום. שלא תבוא, כבר נגמר, מה יש לה לבוא לך? אמרתי לה שתשאיר לי מצה לארוחת ערב, אחרי שאני אקיא, אני אוכל את זה. כל הזבל שאכלנו. אני באמת הצלחתי, תודה לאלה, אחי. לא עבדתי, לא הפיצה, לא... עם הסוכר היום נכנסתי? רק הסוכר. רק בקפה הכנסתי... 6 כפיות סוכר, 5 כפיות סוכר, כפית ורבע על כל רגע. איזה רע, איזה בחר הזה. אני לא נוגעת בסוכר לבן שנים. אם יש את זה בעוגה לצערי, זה במקרה, אבל... איך לא נוגעת, אה? לא נוגעת, אין לי בבית הזה, אתה בא לי הבית הזה, אין לי בבית. תמיד. בסוכר ולכן את דבר משתדלת. עוד פעם, זה משהו שאני לא הכנתי על זה. אני עוזב את שתי השטויות האלה, אני מוריד.
10 קילו. בדיוק מה שאני צריך לרדת. הלך. זה המחלה הכי גדולה שלי. אני חולה על הדברים האלה. קשוחה הקטנה הזו. זה הקרב האחרון, לא? עכשיו זה פירוק. Buren, Neil Amgar, please come in the winning section.